בסרטון סטמבל גייז. והיום אנחנו הולכים לנסות לנצח. בואו נתחיל כבר במשחק הראשון שלנו. ובזמן זה תנו לייק וסאב, כי זה מאוד עוזר לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד כאלה. יאללה, בואו נתחיל. ואתם זוכרים את העסקה שלנו, 100 עוקבים חשיפת פנים. אז בואו נתחיל במפה הראשונה. היא דווקא מפה שפעם אהבתי אותה והייתי בטוב, אבל היום אני כבר לא אוהב אותה. מה זה? אמרתי לכם. אתם רואים? בסדר, מה אכפת לי? גם ככה אני עובר את זה 100%. ובעוד שבועיים יש לי יום הולדת, אז תכתבו לי מזל טוב בתגובות, ואז אנחנו נוכל גם, יהיה לי גם את האגרוף כנראה, כי אני אבקש מאמא שלי לקנות לי, ואז יהיה לנו, אני אעשה הרבה יותר תוכן, גם בפורטנייט, גם ברוקט ליג, ואנחנו גם נתחיל משחקים חדשים. זה שלב ראשון היה קל, קלילול. אוקיי, מה יהיה שלב שני? בבקשה לא משהו שאני שונא. אוקיי. דווקא הגליץ' יכול להיות פה טוב, האגרוף יותר, אבל לא נורא. גם הגליץ'. למרות שהשלב הזה גם מלחיץ, וכבר נפסלו פה 2. בום, הפסלתי 2, ראיתם? בום, להפסיל עוד 1. לא הצלחנו. רגע, הסתכלו איך אני מפסיל אותם. בום, ראיתם? הפסלתי אותו. בום, הפסלתי פה, נראה לי את כולם חוץ מאחד, אתם ראיתם? וואי, זה מטורף אני. עם הגליץ' הזה. יאללה, גמר. אני רוצה מפת הקוביות. מלא זמן לא שיחקתי במפה הזאת, למרות שהגליץ' יכול להיות פה טוב. אני עדיין לא חושב שאני אנצח. בואו ננסה, אבל... איזו התחלה גרועה, חברים. אנחנו לא עוברים את זה בחיים. לא, חברים! מה זה? אתם בטח עכשיו צוחקים עליי ואומרים לי שאני גרוע. מה אני אעשה? מלא זמן לא שיחקתי במפה הזאת. האמת אף אחד לא עבר עדיין. וואי. יש, חברים, איזה מטורף אני. אמר לכם שהגליץ' הזה מועיל במלא. יואו, אם לא היה לי את הגליץ' עכשיו הייתי מפסיד, אני אומר לכם. איזה מזליסט אני. טוב, זה כתר, משחק ראשון, רק התחלנו את הסרטון וכבר פתחנו עם כתר. כמה כתרים אני כבר 26 כתרים, חברים. תרשמו לי בתגובות כמה אתם. אם יש לכם את המשחק הזה. אם לא, אתם חייבים להוריד אותו, קוראים לו סטמבל גייז, זה המשחק הכי כיף בעולם, חוץ מפורטנייט, כמובן, וזה משחק כיף, אז תורידו אותו. טוב, נו מה, כמה זמן? אוקיי, אני משער שיצא את המפה הזאת עם המים שיש בה את הדבר הזה שמסתובב. צדקתי! טוב,
ואין מצב שאני מפסיד את זה, יש לי את הגליץ', זה תחרות. וואי וואי וואי. תקלו, אני יודע לעשות את זה, אבל זה קליל גם. לא, אני לא. אימא'לה. יש נו באמת. למה דיברתי? אוקיי, נו כבר. שיט! לא, חברים, נראה לי שאני מפסיד את זה. לא מאמין לכם. זה בסה. טוב, לא נורא. בסדר, מקודם עשינו קטר, לא אכפת לי. טוב, בואו נעשה עוד משחק. תכף אני גם אעשה איתכם קוביות, מפת קוביות. בשביל לנסות, אני רוצה להתאמן על לחזור למפה. כי פעם הצלחתי לעשות את זה, אבל היום אני כבר קשה לי. אבל למרות שפעם שיחקתי קצת פחות אולי, או קצת יותר, נראה לי, והיום אני משחק גם הרבה מאוד. תתמכו בי, תשימו לייק וסאב ופעמון בשביל להתעדכן ובשביל לעזור לי, בשביל להמשיך. אוקיי, אוי לא שמתי לב. לא, לקחו לי את המקפצה הזאת, רציתי שיט. למה תמיד לוקחים לי מקפצות? מלא חברים. נראה לי שאני מפסיד. מה זה? יש, עברנו. איזה יופי, חברים. תכתבו לי בתגובות אם היה לי מזל, כי לדעתי היה לי מזל. בואו נראה מה יצא. זה ראיתי אנשים מטורפים מה הם עשו פה, ואני לא יודע איך הם עשו את זה, אבל אני לא הולך לעשות את זה. בהחלט לא. אני רק הולך לתת פה גליצ'ים לאנשים שבאמת לא אכפת להם. בואו נעיף פה אנשים לצד. יש! הפלתי אותו, ראיתם? עכשיו הסירה נתקעת. יש מלא בומים, זה למה אני עושה ריקוד. לא זה... וואטה. אוקיי? אני רק הפלתי בן אדם. יאללה, הלוואי ויצא מפת הקוביות עכשיו כשבגמר ומלא אנרגיות. לא, את זה לא יצא בבקשה. אומייגאד, למרות שהגליץ' פה טוב, אני... אוי, אימא'לי. זה הבהיל. אני בשנייה יכול להפסיל פה מישהו וגם אני יכול להיפסל פה. אימא'לי, חברים. זה מפחיד. אימא'לה, זה מפחיד רצח, אתם לא מבינים. טוב, אני אשאר כאן, אין מצב שאני מת כאן. גם אני לא חושב שיש לי... אימא'לה, זה הפחיד אותי רצח. טוב, כרגע יש סיכוי טוב מאוד שאני נצח, אם אני אעיף אותו. יש מצב שאני מנצח? לא, אבל באים רק אליי. למה? אפילו גם אותם. אני תכף... טוב, זה לא אכפת לי, אני כל כך... איזה מעצבן הוא. שלא? כן, מצב. כמעט נפסל. אחד על אחד, אני לא יודע אם לעשות עליו את הגליץ'. לא מאמין לכם, למה אני מטומטם?
יואו, חברים, איזה באסה, היינו כל כך קרובים. למה אני מטומטם? אבל למה? בסדר. לא, אני אחזור עליכם כשיתחיל המשחק. אוקיי, חברים, התחלנו משחק. מה זה? מה זה הבאג המעצבן הזה? לא! אוי ויי. אנחנו במצב רע בינתיים. לא מאמין לכם. יש מצב שאנחנו מפסידים את זה. אנחנו כנראה מפסידים את זה. סוכריה למזל ויאללה. קקי ורוד למזל לא, למה אני עושה טריקים? איזה דפקט אני. את הטריק הזה קל לי ממש לעשות. אוקיי. לא, אני לא עובר את זה, כבר 8 עברו. סוכריה נתנה לי מזל. בוא נקווה לא להיפסל פה. יואו, לא מאמין לכם. איך עוד פעם הפסדנו? לא מאמין לכם. לא, זה עוד משחק. ובזמן זה שכל מי שנרשם לי לערוץ זה ממש עוזר לי ונותן לייק וכשתדעו זה ממש עוזר לי, ואם אתם רוצים לשחק איתי תרשמו לי בתגובות, נשתדל לענות לכולכם. ויצא מפה שאני כל כך שונא. תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים לשחק איתי. וכרגע אנחנו במפה אחת השנואות עליי. ביי. שיט, מה זה סרטן הזה? הייתה לי קרמה. לא מאמין, איך הוא הצליח ואני לא הצלחתי. אני עולה על הסרטן. נו כבר. אין פה מקום כאילו. טוב חברים, הפסדנו את זה. איך אני כל כך גרוע במפה הזאת. טוב, עכשיו אני אעשה לכם מפת קוביות ואני מתאמן על זה. אני אשים את הסקין של מרקה ויהיה לי יותר קל איתו. הוא לג'נדרי. יש לי כבר 8 לג'נדרים, זה ממש טוב. שים ככה, אני עושה גם את הקשה. שלא תגידו שאני מתקמצן. אף אחד מהחברים שלי לא במשחק. והתחלנו משחק. טוב. אנחנו פשוט נחכה, אני אחזור עליכם. אוקיי, אז הנה התחלנו משחק. כולם פה היו קוראים שאת זה אני לא אוהב. כי זה כולם יפסלו בשנייה. בהתחלה אני לא אוהב לעשות. למרות שיש פה סקין אחד שהוא טוב דווקא. בואו ננסה לעשות את זה פה, רק שאף אחד לא יפריע לי. אולי ננסה לעבור. שיט, רציתי לנסות לעבור בין הקיר ללייזרים, כי מרקה הוא קטן ואתם יודעים. לא נורא, ננסה עוד פעם. ננסה גם לעבור דרך הקיר, זה גם יהיה. לקפוץ על הקובייה זה רק במזל, לעבור דרך הקיר זה קל. לפעמים אני מצליח, ולפעמים אני מצליח וזה לרעה בשבילי. בסדר. אומייגאד. טוב. בואו נבדוק האם הפעם יצא לנו מפה קשה ולא יצא לנו מפה קשה. סתם לא באמת. מנסים לעבור דרך הקיר קודם כל, כי זה הכי פחות מסוכן. אומייגאד, קפצתי עליהם. נובים.
תלכו מכאן, יא מעצבנים. מי אמר לכם לבוא לפה? איך כבר 9 נפסלו? איך כבר 12 נפסלו. די, תפסיקו, אני יכולתי, איזה מעצבנים מהם. אין לי כוח רק שיט, אני לא עובר את זה. אין לי בוקס, שיט. טוב, בלי טריקים הפעם. יהיה האחרון שלנו, ננסה לעשות את הטריק שאנחנו עוברים בין הלייזרים ובין הקוביות. ואם נצליח, אחרי זה ננסה לחזור למפה, שזה גם יהיה קשה, אבל אנחנו בדוק נצליח מתישהו. בזמן זה אני רוצה להודות לכם על התמיכה שאתם נותנים לי בתקופה הזאת, שהיום זו תקופה, זה לא קל בכלל, יש הרבה אזעקות, תשמרו על עצמכם, לא לצאת לעשות את זה, ותשתדלו כמה שיותר לא לריב עם האחים או האחיות שלכם, לא כמו שאני ואחותי עושים. שלנו זה כבר רגיל, אז לא אכפת לנו. אז תשמרו על עצמכם, וכל מי שאוהב את ישראל שישים לייק וסאב. זה קשה, חברים. זה לא כל כך קשה, אני אנסה לעשות את זה לא עכשיו בסרטון. נראה שזה יהיה משחק האחרון, אנחנו מקליטים כבר נראה לי איזה רבע שעה אולי, זה הרבה זמן. אם אתם רוצים שאני אחזור לסרטוני מאץ' תרשמו לי, אז בואו נחכה. מה שאומרים בסבלנות, אין קונים משום חנות, עד שיבחרו לנו מפה. אוקיי, מה יצא? אוקיי, אני שונא את המפה הזו. פעם הייתי מעולה איתה. כמו במפה הזאת של הבאולינג. לא יודע אם זה באולינג בכלל. למה זה לא נותן לי לשים את הגליץ'? לא נורא. לא, אני גם ככה לא צריך את הגליץ'. למישהו פה יש גליץ' או גליץ' מים, ולמישהו פה יש אגרוף, אש ומרית. לא, חברים. אם אני לא עובר את זה, אני משתגע רק בגלל שהגליץ' לא עובד לי. לא, אבל למה זה לא קופץ לי? אני יודע איך שהוא יכול לעבור את זה. יש, אני עובר. עברנו! יש, עברנו בדיוק ב-16, והוא המסכן שלא עבר והוא חיכה לנו, זה מגיע לו. בסדר, יאללה. מפה הבאה, מה יצא? תקוו למשהו טוב. מה יצא? טופים בבקשה. אומייגאד. למה דווקא זאתי? שיט. למה גם עכשיו זה לא נותן לי לשים את הגליץ'? הם לא יודעים לעשות את זה. שלמדו ממקצוען. נו. אימא'לה, שכחתי מזה. נו מה? סתם. אני לא יודע אם אני עובר את זה. האמת, אני לא יודע אם אני עובר את זה. לא, אנחנו עוברים נראה לי. עברנו, איזה כיף. נראה לי שעברנו בדיוק 8 עכשיו. אבל איזה כיף. בבקשה, מפות וקוביות הפעם. גמר שלישי שלא יוצא לנו.
מפת הקוביות, האם... לא! נו מה זה? מה השלישי שלא יוצא לנו מפת הקוביות? ומי ששואל מה זה, זה מה שעשיתי עם הבוטים, שזה לא מביא דברים. ככה אני קורא לזה. טוב, מי מוכן לקבל גליץ' עכשיו? שיט, לא הצלחתי. ראיתם כמה אני שבור עם הגליץ' הזה? גליץ'? לא! לפחות הפסלנו מישהו. טוב, זה היה הסרטון להיום. תשכחו לעשות לייק, להפעיל את הפעמון, לתת סאב, ועד אז נתראה בסרטון הבא. ועד אז, יאללה ביי.